אז נפלה בזכותי הזכות להציג את המכון. המכון, המטרה אמת, אמת זה ייחוד מדע ותודעה, כמו שדוב ינאי אמר. לי יש דוקטורט בפיזיקה, אני אציג את עצמי יותר בהמשך, ואני אחד מיזמי המכון, ויש לי עוד כמה תפקידים במכון. הופה, מה עשיתי? אז נראה ככה. אוקיי, אז זה איזשהו קטע מתוך חזון המכון, שאנחנו בעצם מדברים על אפשרות הקיום של מציאות שאינה יכולה להיקלט בחמשת החושים, בעצם מציאות שהיא מעבר או מעל זמן ומקום. אז מה מטרות המכון? אז אנחנו רוצים לקדם מחקר מדעי פתוח, לא שמרני, בלי הנחות, בלי שום השקפות, בלי איזשהו ידע מוקדם, כולל קיומה או אי קיומה של המציאות הזאת מעבר לחושים ולחומר. בעצם אנחנו רוצים לחקור את משהו שהוא לא חומרי, משהו שהוא רוחני, אפשר לקרוא לו תודעה, רוח, מקור, כוח עליון, אז על זה אנחנו מדברים. אנחנו רוצים לחבר בין חוקרים שפתוחים לנושא הזה. המכון מכיל הרבה חוקרים שעושים מחקרים מדהימים, ורובנו נחשבו לחריגים במקרה הטוב ומשוגעים במקרה הרע, ובמכון יש להם בית, הם יכולים לדבר אחד עם השני ולשתף פעולה. אנחנו רוצים כמובן לממן את המחקרים האלה, ואנחנו גם רוצים ליצור כנסים כמו היום, לשתף פעולה עם הציבור. מה היעדים של המכון? בטווח הארוך אנחנו רוצים ליצור מכון מחקר מוביל בארץ ובעולם. אני מאמין שתוך 5 או 10 שנים המכון הזה יהיה מכון עם הרבה מימון, עם עשרות ומאות חוקרים, עם מחקרים מדהימים, מכון ברמה עולמית, כי אנחנו עושים פה חדשנות מאוד מיוחדת. אנחנו רוצים לשנות את התפיסה האקדמית והציבורית לכל הנושא של התודעה. להכניס את הנושא של התודעה, לשים אותו על השולחן ולבחון אותו. עשינו התקדמות אדירה בשנתיים וחצי, פחות או יותר, שהמכון קיים. יש לנו במכון בערך 30 פרופסורים, בערך 100 דוקטורים, יותר מ-300 עמיתים. במכון יש מאוד הרבה גיוון. המילה יוניברס מצביעה בעצם על זה שהמקור אחד ויש לו הרבה גוונים, אז אנחנו מקבלים במכון הרבה אנשים, בעצם את כולם. יש לנו במכון מתמטיקאים, פילוסופים, כימאים, ביולוגים, אומנים, רופאים, מטפלים, אתם רואים ממש מכל הגיוון, כולל גם רבנים. המכון היא מאוד מיוחד, שיש שיתוף פעולה בין חילונים, דתיים וחרדים, שזה משהו מאוד חריג בחברה הישראלית, ויש אצלנו גם יהודים וגם ערבים. אז באמת אני מזמין, מי שעוד לא חבר במכון, אתם מוזמנים בכיף, החיבור מאוד פשוט, או לפנות אליי או דרך האתר. יזמי המכון, אפשר, כן, ניסיתי להגדיר בשבוע האחרון פחות או יותר, לא היה לי הרבה זמן להכין את ההרצאה, כי יש לי 5 הרצאות ב5 ימים, איזה עומס לא רגיל, אז ניסיתי להגדיר מה היה, וגם זה נתון לאיזושהי הגדרה שלא ברורה, אבל אפשר פחות או יותר להגיד שיש 3 יזמי מכון, זה הרב אליעזר גרינבוים מצד ימין, בחור חרדי, רועי לוטן גלזר, אני גם אזכיר אותו בהמשך, ואני. במעגל הראשון של הפעילים יש את דוקטור פרנסואז טיביקה, שעזרה לנו גם בניסוח הקול הקורא, וגם בעצם הקביעה של השם של המכון, את דוקטור חגי פולקמן, שארגן את כנס מדע ומודעות הראשון, ואת יאיר כהן וזוגתו בת אור, שאצלם עשינו את המפגשים, לפחות חלק מהמפגשים הראשונים, וגם את דוקטור אפרת צורקי. יש עוד הרבה אנשים אחרים וטובים, ואני מתנצל, זו מצגת קצרה, אז אני גם לא אזכיר את כולם. נקודות ציון במכון, באמצע 2013 בעצם היו גישושים ראשוניים, היה גם את כנס סאן בהולנד, סאן זה קיצור של Science and Non-Duality, מה שאנחנו עושים היום זה גם מגמה עולמית שהולכת ומתפתחת. בסוף 2013 ניסחנו את הקול הקורא והתחלנו לגייס עמיתים. בפברואר 2014 היה מפגש ייסוד העמותה באוניברסיטת בר אילן, הרבה מאוד התרגשות, יש לנו תמונה מהאירוע ההיסטורי הזה. בבר אילן ייסדתי את המטרה האמת, הרב אלי גרינבוים. באותו אירוע בחרנו 7 מייסדים, לפחות הכי בכירים מבחינה אקדמית, או שמה שהכי מתאים באותו רגע, יש הרבה פרטים עליהם באתר מי שרוצה להיכנס. הראשון ברשימה, כן, הוא גם פרופסור חרדי,
יש שני הורים למכון, חרדי וחילוני, אנחנו במכון עושים שינוי תודעה, הופ, הנה, אז יש יו"ר אחד, פרופסור דורון אורבך שהוא חרדי ודוקטור דוב ינאי שהוא חילוני, ודר זאב עם כבש. ביוני 2014 עשינו פעם ראשונה עד מושב מדע ותודעה, פעם ראשונה שהכנס התכנס 3 שעות, בלי צילומים, הייתה הרבה התרגשות, באו קרוב ל100 איש, ומאז עשינו הרבה דרך, היה לנו עוד 3 אירועים מאז, סדרת הרצאות בבר אילן ושני כנסים מלאים של ימים מלאים של הרצאות של גם מדע וגם תודעה, וזה כיף לראות שהדבר הזה הולך וצומח ותופח. יש כמובן את הכנס של היום, אנחנו מתכננים גם עוד כנס ב-30 ביוני בבר אילן, מקווה לראות את כולכם, ויש גם 2 כנסים בינלאומיים בתכנון, ששנה הבאה ב-2017 כנראה בשיתוף עם סאנד, אני מקווה שזה יתממש, ויש גם בתכנון כנס בינלאומי 290 שנה למותו של ניוטון בירושלים, שממש בימים אלה מתחילים להתארגן. עד עכשיו יש 3 פרויקטים במכון, הפרויקט הראשון זה פרויקט וליקובסקי לתורה ומדע, שמדבר על זה שאפשר ליישב את הסתירות שקיימות לכאורה בין מדע ותודעה, סליחה, בין תורה ומדע. יש פרויקט המחקר ההוליסטי שמדבר על זה שיש משהו מעבר לחומריות אצל הבן אדם, ויש את פרויקט גרביטציה מודעת, שמנסה להצביע על זה שכל חוקי הפיזיקה, כל המציאות נובעים מהתודעה, אני אדבר עליו בהרצאה בהמשך. אז אולי בקצרה על כל אחד מהם, כי הזמן קצר, אז אני לא אגיד את הכל, אבל דוקטור עמנואל וליקובסקי היה חוקר חלוץ, שהיו לו רעיונות מאוד מהפכניים, שדיבר על זה שיש בתורה הרבה דברים נכונים, שאפשר ליישב אותם, כולל גם תאריכים, יש הרבה מצגות באתר, אתם יכולים להסתכל. פרויקט ההוליסטי, הרעיון הוא להסתכל על הגישות טיפול משלימות, לשלב אותם ממחקרים מדעיים. הפרויקט הזה צבר תאוצה ויש לנו מפגשים פעם בחודש-חודשיים עם עשרות משתתפים, אתם מוזמנים להצטרף. פרויקט גרביטציה מודעת, אני אדבר עליו בהמשך, אז בואו נקצר. גם רועי לוטן גלזר משתתף בפרויקט הזה, הוא אחד מהיזמים, הוא מדבר על זה שהמקור הוא אחד, ושמים 2 מראות, וכל היקום נבנה בצורה הזאת, כל חוקי הפיזיקה. אני חושב שהמכון, הקמת המכון מהווה חדשנות עולמית, ואפילו היסטורית בחיבור של מדע ואמונה ודת, ולא רק זה, גם חשיבות חברתית. אנחנו בעצם מוכיחים מדעית שהאחר הוא אני בצורה אחרת, וכמובן שיש לזה השלכה חברתית מאוד מאוד חשובה. אני רוצה לסכם את ההרצאה. אנחנו מסתכלים בלילה, רואים את המראה היפהפה הזה של הנפרדות, של הרבה כוכבים בודדים, ואז אנחנו מתעוררים לאחדות. תודה רבה.